אבל אם הבן שלך ילמד תורה, יש סיכוי שיהיה גדול עולם, וגם אם לא, אז לפחות הוא יהיה ירא שמיים, ויהיה לו קו מסלול בחיים אמיתי. אני לא אומר שאצל הדתיים אין קלקול, אבל מי מקלקל אותם? הרחוב החילוני. הם הכניסו לנו את היצר הרע, אין דברים כאלה, רבותיי, היום נכנס האייפון הזה, הוא פירק מלא בחורי ישיבה, פירק אותם לחתיכות, הפך אותם לגויים, שתבין על מה אני מדבר איתכם. אין גברים לי את זה. אם אני אחזיק אייפון עוד שבועיים, אני בא לפה עם קוקיות בזקן. אני אומר לכם את האמת, אני את האמת אומר לכם, אני לא אחזיק מעמד. לא נוגע בזבל הזה. לא נוגע, גועל נפש, איכס, זה מה שאני צריך בחיים שלי? לאן זה הוביל אותי? כל אחד צריך לדעת. רבותיי, אנחנו עם ישראל, אין עם ישראל ומה אלה בתורותיה. מה שהופך אותנו להיות מוזרים ושונים לגויים. הגוי מסתכל עליי מוזר, זה המצב הכי טוב שיסתכל עליך מוזר. אם הגוי מסתכל עליך כשווה ושווה כמור, אתה עבוד. אתה עבוד. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שהגאווה הגדולה שלנו זה הבחורי ישיבות. הגאווה הגדולה שלנו זה התלמידי חכמים. יוצאים נגד התורה, יוצאים נגד בחורי הישיבות. אין פוצה פה, אין מצפצף. היום, לא סתם איזה פושר מה שהיה פעם. מישהו רציני, אני אבי אבות המשפט, שר המשפטים. אמר, תשמע, בגץ יגזים. איזה מילה הוא אמר. לא חייבים לשמוע בכל הבגץ כל דבר. כמה איזה אחת? הקצעקתה. הגיע גם דוקטור מנדלבליט, הדתי. ואמר שחייבים לשמוע בכל הבגץ, כי זו מצוות עשה מדאורייתא, שנאמר שופטים ושוטרים. מנדלבליט, תחזור בתשובה, מנדלבליט. אני מכיר את האיש הזה אישית, לצערי הרב. היה לומד איתי ביחד, בושה וכלימה לאיש הזה. אתה מייצג את הבגץ? אתה עם כיפה? זה דיני תורה? בושה! בגד שנלחם בכל דין של תורה, בכל דבר שריח תורה בו. אתה מייצג אותם? אתה נותן להם את הגב? בושה וכלימה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו לא פחדים מאף אחד. אף אחד, רק מאחד. מי שפוחד מאחד לא פחד מאף אחד. יש לנו תורה, ואיתה אנחנו הולכים. עמוד האש בראש המחנה. ישרפו אותנו, ישכלו אותנו, יקברו אותנו, לא יעזור לאף אחד שום דבר. אם בארצות נחר לא הצליחו לעשות את זה, ודאי שפה לא יצליחו לעשות את זה.